שלום לכולם וברוכים הבאים לקורס של HTML5 ו-CSS3. אני שלי עופר והולך להעביר לכם את השיעור הבא, אז בואו נתחיל. טוב, בסרטון הבא אנחנו הולכים בעצם לעשות סרגל ניווט דרך השיטה של ה-ULLI, בעצם דרך ה-List אנחנו ניצור סרגל ניווט. מה הכוונה לסרגל ניווט? אתם יכולים לראות נגיד נניח כאן באתר של נייק את הדבר הזה, נגיד עמוד בית, חנויות, שירות ואחריות, הנחיות והמלצות וצור קשר. אם אנחנו נסתכל מבחינת ארכיטקטורה, אז בעצם הסרגל ניווט שלנו צריך להיות כאן מתחת לתמונה, אוקיי? אפשר להגיד שהוא יהיה מתחת לעדר ומעל השידור שלך והטופס צור קשר, אבל בתכלס מה שיקרה הוא יהיה בתוך העדר עצמו, אוקיי? הוא יהיה מתחת לתמונה, אנחנו נשים אותו כאן. אז בואו נחזור שנייה לקוד שלנו, זה בדיוק דף נחיתה שעשינו בשיעור הקודם, ואתם רואים שיש לי כאן את העדר, ובתוך העדר אני הולך לייצר תגית שנקראת נב, שמלשון נביגיישן, שמלשון בעצם ניווט. אוקיי, זו תגית חדשה ב-HTML5, ככה גם המנועי חיפוש יודעים לזהות שזה בעצם הולך להציג כאן כרגע לינקים של האתר עצמו. ואחרי שעשיתי את זה בואו ב-CSS נדבר איתם. אז תקלו בעדר, אני כותב עדר, נב, הרי הוא בעצם הבן של העדר, וניתן לו כבר וויד, אז וויד ניתן לו 100%, אנחנו יודעים שהוא רוצה, אנחנו רוצים שיהיה 100%, בואו ניתן לו הייט, נניח של 40, עכשיו שימו לו, בגלל שהייט שלו 40, והייט של האבא שלו הוא 100 פיקסלים, אז אני אוסיף לו עוד 40 לאבא, ככה שזה יהיה בדיוק 140, כי התמונה היא גם כן 100 פיקסלים, מזכיר לכם, תמונה שמעליו. אני אעשה לו float left, גם בחרתי left ולא right נניח, כי התחלתי עם left אז נמשיך גם עם left כאן. והדבר האחרון שאני רוצה לעשות זה לתת לו background רק כדי שנוכל לראות אותו, אז כרגע נתן לו איזה צבע, אחר כך אנחנו נתן לו צבע אחר, אבל כדי שתוכל לזהות אותו, אז נתתי לו צבע סגול. אני לוחץ F12 ואתם יכולים לראות אותו כאן. עכשיו שמים לב לרווח הקטן הזה שנוצר בין התמונה אליו. אז כדי לטפל בזה, בעצם בעדר יש לנו את האימג', תסתכלו ב-HTML, אתם רואים שבעדר יש לנו את האימג'. אז כרגע נדבר עם האימג', ובעצם אני הולך לתת לאימג' שתי דברים. אחד, זה קודם כל שהמרג'ין שלו יהיה 0, ופלוט אני משאיר את זה שיהיה left. כשאני לחץ F12, אתם יכולים לראות שהוא נדבק אליו כמו שצריך. עכשיו, מה שנשאר לנו זה בעצם ב... תרגל ניווט שלנו, להוסיף את הכפתורים ונראה איך אנחנו עושים את זה בעזרת ליסטים של ה-UL וה-OL, בעצם UL ו-LI. טוב, אז שימו לב מה אני הולך לעשות, חזרתי לאתר ה-HTML שלי ובתגיד נב שפתחנו מקודם, שהנביגיישן בעצם, אני הולך לפתוח תגיד שנקראת UL, סוגר אותה, בואו נעשה כאן כמה LI כמו שיש תגיד באתר מגילים, בואו אני ממש ניקח מהנייק כדי להבין איך זה עובד. כאן יש לכם תמיד רק על עמוד בית, כאן יש חנויות, אני אעשה הודות, נעשה נגיד הנחיות והמלצות וצור קשר, נעשה 4 דברים. אז הראשון זה יהיה עמוד בית, השני, אוקיי, נחוץ F12, תסתכלו כרגע מה אנחנו הולכים לקבל, משהו שמע קטסטרופלי בעצם, אתם רואים את זה כאן, אתם רואים את זה שזה נהיה נקודות כמו שציפינו, אחד מתחת לשני. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות בעצם, שקודם כל זה יהיה לאופקי ולא מאונח הרשימה שלנו. טוב, שימו לב, הדבר הראשון שאני רוצה בעצם לבטל זה את הנקודות ברשימה, אז אני הולך ל-CSS, בעדר נב, כי בעצם ה-UL נשייך לנב, זה רווח UL. שימו לב שאני כותב בגישה הזאת, אז בעצם רק ה-UL שנמצא בתוך נב, שנמצא בתוך חדר, יקבל את המאפיינים שאני נותן לו כרגע. אז אני כותב list style type none. וסתכלו שאני אפעיל את זה, תראו כבר שהנקודות בוטלו. עכשיו אנחנו רוצים להפוך את הרשימה לאופקית. אז, בשביל להפוך אותה לאופקית אני צריך לדבר עם ה-LI. תיק, כותב LI. שימו לב שחלתי לכתוב UL LI, אבל זה לא משנה, גם ככה ברור ש-LI בדרך כלל נמצא ב-UL, אז כתבתי ישר LI. אוקיי, זה בעצם כל ה-LI שנמצא בנב, גם הבנים וגם הנכדים שלו. בכל מקרה לא נותן את הדבר שנקרא Display,
אינליין בלוק, ובעצם נתתי כאן שתי דברים. אחד, זה שנוכל לשים אליי ליד אליי, שמקום שהם יהיו כל אחד בשורה בפני עצמו, שהם יהיו אחד ליד השני. דבר שני, הבלוק נותן לי את האפשרות בעצם לתת לו רוחב וגובה. עכשיו בואו נחזור למה שעשינו. קצב 12, ווואלה, אתם רואים שזה עובד כמונח. עכשיו שימו לב שזה לא מוצמד לצד ימין, כדי שבכל זאת נצמיד לצד ימין, אני נותן ל-UL padding 0, כי ברירת מחדל שלו הוא בדרך כלל איזה 50 או משהו כזה, ואתם רואים שביטלנו את זה. ובכל זאת בואו ניתן לרשימה הזאת, למרג'ין right, ניתן לו לצורך העניין איזה 15 פיקסלים, שבכל זאת לא יהיה כל כך צמוד. טוב, עכשיו כדי שכל אליי בעצם יהיה סוג של כפתור, אני צריך להוסיף לו את התווית A מסביבו, שבעצם הוא יהיה סוג של לינק. סתכלו, נתן כרגע סולמית רק כדי לראות איך זה נראה כלינק. אני אחסוך את העניין, אני פשוט אתן לכולם את אותו דבר, מה שנקרא הכנותי מראש. ואם נחץ עכשיו F12, תראו שהכל הפך להיות כחול פתאום. אוקיי, כי כרגע הוא קיבל את המאפיינים של ברירת מחדל של התגית A, שנותן כחול. אתם רואים שברגע שביקרתי בעצם זה הפך להיות גם סגול. אז איך אני אבטל את זה? הכי פשוט בעולם. UL כותב רווח A, ואני נותן לו את הצבע, נניח שאנחנו רוצים שהצבע יהיה שחור, אפילו אפשר לכתוב בלק, ואתם רואים שזה כבר ביטל את זה. הדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות זה בעצם מסגרת לכל אחד ואחד שזה יראה כמו כפתור. אז בשביל שזה יהיה לנו מסגרת, אני פשוט בא ל-LI, קודם כל אתן להם width ו-height. קודם כל בואו ניתן להם border כדי שתוכלו לראות את זה בכלל, ניתן לזה border. מזכיר לכם ב... שיעור שלימדתי על background, גם לימדתי קצת על border איך זה עובד, אז כותבים border, נותנים לו כמה פיקסלים אנחנו רוצים שהרוחב שלו יהיה, והכל באותה שורה. אם הוא יהיה dash, שזה בעצם קבקוב, או יהיה קו חלק, אז ניתן solid קו חלק, ואת הצבע שלו. אז בואו ניתן לו צבע, נגיד של black, רק כדי שנוכל לראות אותו. קצב 12. ואתם יכולים לראות כבר שיש לי סוג של כפתורים כאן. עכשיו, אז בעצם הדבר הבא שאני הולך לעשות זה לתת ל-LI width, שירחיב לי בעצם את הסוג של הכפתור, נותן לו 100px, בואו נראה איך זה נראה, ואתם יכולים לראות שזה הרחיב אותו, ואנחנו רוצים למרכז את הטקסט שנמצא בפנים. אז אני עושה טקסט align, פשוט כותב center. עכשיו שימו לב, מבחינת גובה, למרכז אותו מבחינת גובה, אם סתם ניתן לו נגיד height נגיד של 50 פיקסל, רק כדי לראות איך זה נראה, אתם תראו שיהיה לנו בעיה. עזבו כרגע שהוא גלש כבר ללבן, לחלק הלבן, לדיב השני, אני מדבר קודם כל על המרכוז שלו מבחינת גובה. אז אתם רואים שכרגע זה יוצר לי בעיה, ואז אני צריך להתחיל להתעסק עם padding top וכו' וכו'. אז תקראו, כדי לפתור את הבעיה, אני פשוט כותב line height נניח 30px ו-height 30px, כלומר height ו-align height חייב להיות אותו דבר, ואז אני יכול להשתמש בדבר הזה שנקרא vertical align ולכתוב גם כן central, ואתם יכולים לראות שזה מופיע איפה שציפינו. עכשיו, כדי לטפל במרחק שלו, כלומר שהוא לא יהיה צמוד למטה, שהוא יהיה ממש צמוד למעלה, ואז אנחנו נתחיל לשחק עם המרג'ין ב-UL, שים לב, בנב UL עצמו, אני כותב margin top 0px. עוד פעם מזכיר לכם, ה-UL תמיד עוטף את כל ה-LI'ים ואת ה-A'ים, אוקיי, זה ה-UL. ואנחנו נוכל לראות שזה עובד כמו שצריך. עכשיו תסתכלו, בשביל לנסות בטעייה ולראות בדיוק מה אני צריך לעשות, אני לוחץ F12 בכרום. עכשיו אתם רואים, אני לאט לאט, אני צריך לזה של האלמנט, אני לאט לאט יכול לראות איפה אני נמצא, אני פותח את זה עד שאני מגיע, אתם רואים לאט לאט לנב, UL, וב-UL, במרג'ין טופ, אני פשוט לוחץ עליו, ועם החיצים של המקלדת, אחרי שזה מסומן, אני יכול לשחק ולראות מה הכי טוב לי. אז אני רואה ששלוש פיקסלים, זה מה שאני צריך, שמים לב, אני רואה שזה כמו שצריך, אני חוזר לתוכנה שלי, אם זה DreamWeaver או Notepad++, או תוכנה שאתם משתמשים,
וככה פתרתי את הבעיה. ובסרטון הבא אני אסביר על סלקטורים שהם פוסידו, ככה שנניח שאני אעבור על האובייקט, הוא יהיה בצבע אחר לצורך העניין.